להתחיל את המפגש. אז במפגש היום שהוא מספר 6, שימו לב, יש לנו את אילן סיגל שאנחנו כל כך זוכרים טוב מהטרימסטר הראשון שלימד אותנו את הקורס עם השם הכי מסובך נראה לי, ואני אישית, מה שאני זוכרת זה דווקא את הדבר הזה שאני רוצה להראות לכם. אתם רואים? רואים את זה? כן, כן, רואים. אוקיי, אז יופי. אני, ברגע שמיכל סיפרה לנו על המשפח, כולכם יודעים, אני הפכתי להיות חובבנית משפחים, והתחלתי להסתכל על המשפחים בכל מקום, גם אצל אופר צלרמר, וכשראיתי את המשפח הזה, אני מאוד אהבתי אותו. בתור מישהי שבאה דווקא מהרקע של הייטק, אני תמיד היה לי חסר את הגישור הזה. וכשדיברתי עם המנהלים שלי בהייטק שזה חסר, אז תמיד נתקלתי בקיר. וכשהיא דיבר על זה, בשבילי זה היה תגלית, שאכן יש אנשים כאלה בטכנולוגיה שחושבים כמוני, ושלא הכל אבוד, ושאנחנו יכולים לאחד כוחות, והאמת, אני חושבת שמשם צמחנו גם, כי אנחנו פה משולבים, זה תואר משולב, וזה שבא כזה מרצה שאומר את זה, זה נותן הרבה תקווה. לי זה נתן המון תקווה אישית, כי באיזשהו שלב אני ביטרתי, בוא נגיד ככה. אני שמחתי לגלות את התקווה פה בתואר של מיכל עם אילן, אז תודה רבה אילן, ואנחנו שמחים לארח אותך, וממש תודה לך על ההסכמה כזאת מיידית לבוא אלינו, לתמוך בנו ולראות אותנו שוב, לא נמאסנו לך. אז אנחנו נשמח לשמוע על את הקורס שמענו. אנחנו גם שמענו עליך טיפה בהתחלה בקורס. אבל היינו רוצים לשמוע את הדרך שלך בתור סטודנט, איך התחלת, למה דווקא בחרת בזה, מה הדרך שעברת מאז, איפה אתה נמצא היום, מה ההבדל בין מה שהיה קודם, מה אתה רואה בתחום, ומה אתה יכול להגיד לנו לאלה שיסמו תואר בעוד חצי שנה. אז הבמה שלך. טוב, קודם כל חשבתי שתרצי שאני אדבר קצת על גולן, אני אעשה את זה גם כן בסוף. אבל אני רוצה להתחבר, לא תכננתי, אני רוצה להתחבר רגע לשקף שהצג, ולומר שכמו כל דבר בשיווק, וכל דבר בדיגיטל, וכל דבר בטכנולוגיה, זה תמיד מתפתח ותמיד משתנה. ותמיד יש עוד ועוד מה ללמוד. אז המשפח הזה, כמו שאתם ראיתם ואתם מכירים, מה שנקרא המשפח או פאנלים, אז הפאנל נגמר שם במחירות. אבל כיוון שדיברנו על טכנולוגיה בקורס, אז לא פיתחתי את הנושא, כי זה נושא שהוא יותר שיווקי, אבל אני חושב שנושא של משפחים הוא משהו מאוד, מאוד משמעותי לכל דבר, כי כמו שדיברנו בקורס, גם טכנולוגיה ושיווק הם ממש מתחברים, הופכים להיות תאומים סיאמיים, וטכנולוגיות לא יכולות בלי השיווק, והשיווק לא יכול בלי הטכנולוגיות, אז מודל הפאנל שמשתמשים בו יותר, הוא פאנל יותר מודרני, הוא פאנל שלא נגמר לעולם. וזה מודל שמקינזי פיתחו, בסדר גודל לפני איזה כמה שנים, או שחמש, שש שנים, ואומר שבסוף הפאנל שנגמרת, שנעשית מכירה, ממשיכים את מערכת היחסים עם הלקוח, והדיגיטל מאפשר את זה. הדיגיטל מאפשר להיות בקשר עם לקוח, מה שפעם היה מאוד קשה ומאוד יקר. נתן את הדוגמה של שופרסל, עם שופרסל, עם מועדון הלקוחות של לפני כמה שנים, זה מיליון מכתבים למיליון חברי מועדון, כל חודש עם כל מיני קופונים, אני מניח שכולכם קיבלתם, אז זה עולה סדר גודל של 3-4 מיליון שקלים, בחודש, תכפילו ב-12, תגיעו ל-40 מיליון שקל בשנה, משהו כזה. והיום שופרסל, אחרי המחירה, זה לשמור על קשר עם הלקוחות שלה, פשוט שולחת פעמיים בשבוע מייל, איזשהו SMS, יש אפליקציה, וזה כבר בזול,
כל הזמן הפאנל עובד, וכל הזמן מחפשים את הטריגר הנוסף, אני מציע לכם לחפש אחר כך בגוגל את מודל הפאנל של מקינזי, וכל הזמן אתם מייצרים טריגרים, כי בכל טריגר אפשר לייצר עוד הזדמנות מכירה. אז זה רגע לסגור את השקף שהרמתי להנחתה. אז אני סיימתי את התואר בקריית אונו, בקריאה אקדמית, ב-2009, אם אני לא טועה. התחלתי ב-2007, סיימתי ב-2009. והאמת שאני קיבלתי כלים מדהימים שלא חשבתי שאני אקבל אותם, וכבר אז נושא הדיגיטל היה חלק משיטת הלימוד, אופי הלימוד, תוכנית הלימודים, ואני חושב שהרבה בזכות הקורסים האלה, כאשר קיבלתי תפקיד משמעותי בבזק, ששם עבדתי בשיווק כמנהל מחלקה כאשר למדתי, ואחר כך הפכתי להיות מנהל אגף, מנהל יותר בכיר, אז כל התהליכים שבהם הכנסתי את הדיגיטל בבזק, וזה היה באזור סוף 2009, שזה רק, המילה הזו דיגיטל הייתה מוזרה ואף אחד לא הבין מה זה, מקסימום שעון דיגיטלי, לא יותר מזה, אז זה נתן לי המון המון כלים, ולא סתם מיכל ואני נשארנו בקשר כל כך כל כך טוב, ולמעשה הפרנו אחד את השנייה, והייתה לי את הזכות להגיע כמעט כל שנה לבוא ולהרצות בקורסים, על מנת להעביר את מה שאני חוויתי בתואר, ואיך אני לוקח את הדיגיטל, והופך אותו הלכה למעשה לדרך חיים, ולמעשה לעולם החדש של השיווק. אז אני רגע רוצה, אמרתי את זה כמה וכמה פעמים, אני חושב שגם בקורס, שמי שלא מבין מהו התפקיד של, של, של איש השיווק המודרני, אין לו כל כך מה לעשות בתחום הזה, חייב להיות אוטודידקט, חייב להיות סקרן, חייב להיות מולטי-דיסציפלינרי, חייב להבין שטכנולוגיה היא זו שמובילה את העסק, ולכן אם אני יכול לתת לכם איזשהו טיפ להבא, זה להיות מאוד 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 קרובים לטכנולוגיה, להשתמש הרבה מאוד בכלים טכנולוגיים שהיום תודה להם הם מאוד מאוד זולים, ומה שיפה גם זה שאפשר מאוד בקלות לנסות להיחשל ולנסות שוב. לנסות, להיחשד ולנסות שוב, וזה מאוד מאוד קל ומאוד מאוד מהיר, ואתם יודעים מה אומרים על אדיסון, בסדר? שהוא כל כך הרבה פעמים טעה ונכשל, אבל פעם אחת הוא הצליח והביא לנו את החשמל. אז זה רגע אני יכול לתת איזשהו טיפ, ודיברתי על זה בקורס, ואני רוצה רגע לספר לכם, דיברנו הרבה על שיווק ודיברנו הרבה על טכנולוגיה, אני רוצה לספר לכם על דרך. על מה אני חווה בתפקיד החדש שלי, ואני יכול, קודם כל אני יכול לתת לכם ספוילר ולהגיד שאני לא נהניתי ככה מתפקיד, כמו שאני נהנה עכשיו. קודם כל זה כיף להיות מנכ״ל, פעם ראשונה, זה כיף. זה כיף לקבל את ההחלטות, it comes with the territory, זאת אומרת, גם האחריות היא מאוד גדולה, אבל אני בן אדם שאוהב לקחת אחריות, מחבק אחריות, מעדיף לקבל החלטות, גם אם אני לא בטוח בהם ב-100%, אני קודם כל מעדיף לקבל החלטות, זה למדתי מאבא שלי, יאיר לפיד, הוא אמר את זה כל הזמן, עדיף לקבל החלטות, טומי לפיד, מאשר לא לקבל החלטות בכלל, גם אם הן לא טובות ב-100%, אז זה גם עוד טיפ לחיים, תקבלו את ההחלטות, אל תפחדו לקבל החלטות, תתפלו כמה מנהלים מפחדים לקבל החלטות. ואני מגיע מקורפורט ענק, מקבוצת בזק, כל קבוצת בזק, 10,000 עובדים, אני בא מקבוצת החברות הבנות, שזה סדר גודל שזה 5,000 עובדים, יחד 3 חברות שהן למעשה גוף התקשורת הכי גדול בישראל, ועדיין בשוק מאוד מאוד תחרותי, שמאוד מאוד מאוד משתנה, מתייעל מאוד, ההוצאות נחתכות, ועדיין גוף ענק. והתהליכים, תהליכים בירוקרטיים ותהליכים גדולים, ועדיין אפשר להעביר החלטות, אבל זה שונה לחלוטין. לא חשבתי שאני אגיע לחברה,
שהיא חברה בת 8, בסך הכל. תכף אני אספר לכם יותר לעומק את ההיסטוריה שלה בקצרה, אני מניח שאתם מכירים, אני אתן כמה אנקדוטות. בת 8, קומה 11 בבניין אלקטרה, על 300 מטר, חברה עם 28 עובדי מטה, ש-28 עובדי מטה, זה 28 אנשים, זה רק 28 אנשים שמנקים את השירותים בחברת פלאפון, ופה כל 28 אנשים הם אלה שלמעשה מנהלים את החברה הזאת, עם עוד איזה 100-120 אנשי שירות ומחירות, וזהו, זה הכל, סטארט-אפ, מיליון לקוחות, 500 מיליון שקל הכנסות, חברה עם תזרים חיובי, מדהים, פשוט מדהים. כל מה שאני למדתי בשוק התקשורת, הקונגלומרטים הענקים, בנייני עזריאלי, בניין ורד, בניין הצלחות הלווייניות הענקיות בכפר סבא של יס, וואלה, אפשר, וכולן מפסידות, וזאת חברה רווחית, איפה פה המודל לא, משהו פה לא מסתדר, וזה גם מאוד מאוד שונה להיכנס לחברה כזאת, כי אני אף פעם לא עבדתי בחברה כל כך מהירה, כל כך רזה, ממש מודל סטארט-אפ, זאת אומרת, הבנתי שזאת חברת הסלולר, שהיא סטארט-אפ, היא לא חברה רגילה, היא לא חברה תאגידית רגילה, כמו שאתם מכירים, פלאפון, סלקום. אז קודם כל, אני בן אדם של שינויים, ואני לא מפחד משינויים, והתחברתי מאוד לווייב הזה, ואני מאוד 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 נהנה מהיכולת שלי ושל הצוות הניהולי שלי לקבל החלטות היום וליישם אותה מחר, ולהטמיע אותה מוחרתיים. ככה זה עובד, פשוטו כמשמעו, ותכף תראו קצת מספרים. אז אבל יש הרבה מאוד מורכבויות, ותכף אני אספר לכם מה הם, וחברה שהיא חברה, אומנם עוד לא רואים את זה, אבל שחיקה וגם צמיחה, וזה לומדים בכלכלה, זה יכול להיות כמו הוקיסטיק. זה יכול ללכת בצורה כזאת נורא נורא איטית, ופתאום בום, ניפול. ואני הרגשתי שאני מגיע לחברה שהיא נשחקת, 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 בהרבה מאוד פרמטרים, ואם לא נעשה דברים מהותיים דרמטיים מהר, היא פשוט תקרוס. ואם היא תקרוס, חבל, היא יכולה לעשות הרבה הרבה דברים מאוד מדהימים, אבל היא נמצאת בנסיגה, כמו מרקורי, נמצאת בנסיגה. אילן, כשאתה הגעת, אתה ידעת שהיא במצב כזה, או שגילית את זה אחר כך? לא, נכנסתי וגיליתי, אבל על פניו, שוב אמרתי, הגעתי לחברה שהיא חברה רווחית, חברה עם כמות לקוחות מרשימה, חברה מאוד רזה ברמת ההוצאות שלה, אבל טכנולוגית מפגרת יחסית, דיגיטלית אין בכלל, שיווקית רמה, בוא נגיד, בינונית ומטה, תהליכי קבלת החלטות, תהליכים שירותיים, הדברים האלה לא טובים, בלשון המעטה, לא טובים, צריכים שיפור. ולחברה הזאת יש כל כך הרבה פוטנציאל, ותכף תראו למה אני מתכוון, זה שאני הרגשתי מהרגע הראשון sense of emergency, שחייבים לעשות את הדברים מהר. עכשיו אני מזכיר לכם, אני 3 חודשים בחברה, בסדר? 3 חודשים. אז עכשיו בואו נלך כמה, נעשה zoom out. שוק התקשור, שוק הסלולר יותר נכון, הוא שוק, הישראלי הוא השוק הכי תחרותי בעולם, 8 שחקנים, אין דבר כזה, על 9 מיליון תושבים, ארצות הברית על 330 מיליון תושביה יש 3 שחקנים, בסדר? רק תבינו את הפרופורציות. מבחינת ההכנסה פר לקוח, מה שנקרא ARPU, השנייה הכי זולה בעולם, הראשונה שהכי זולה זו הודו, ואנחנו מקום שני, כל חברות הסלולר מפסידות כסף, לפחות בסגמנט של הסלולר, החברה הרווחית היחידה זאת גולן, בגלל המודל העסקי שלה. החברה הזאת התחילה לפני 8 שנים, היא יחד עם מי שייסד אותה, מיכאל גולן, בנה חברה בתפיסה מאוד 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 חכמה ומאוד אינטליגנטית, סופר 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 רזה, כאשר התפיסה הייתה, עוסקים אתכם, גונבים אתכם, אתם משלמים 400-500 שקל לחבילת סלולר, אני אביא לכם את הבשורה, והדבר הזה עבד נהדר,
כי זאת הייתה חברת מחיר, זה היה הטיקט שלה. חברת מחיר מאוד רזה, שירות לקוחות בינוני, אני עכשיו מה שנקרא מפרגן, רמת איכות רשת בינונית, אבל זולה, בחברת מחיר. וזה עבד, למה? כי אם אתה כל כך זול, אז סולחים לך שהשירות לא משהו, והתהליכים לא משהו, והרשת לא משהו, אבל אתה ממש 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 זול. זה עבד מצוין 5-6 שנים, והחברה הזאת צמחה בקצבים של 25,000 נטו כל חודש, זה מספרים מטורפים. והיו גם חודשים של אפילו 50 או 60 אלף. לא ניכנס לסיבות וזה, אבל מיכאל גולן מכר את החברה לאלקטרה, מכר אותה בסכום עתק יחסית, אחרי 5 שנים ו-350 מיליון שקל, ובשלוש שנים האחרונות, או 4 שנים, נהיה לו תגיל שרון, שהוא היום יור בזק, ומהר מאוד האסטרטגיה של, שנבנתה בחברה, היא אסטרטגיה של לנסות למכור את החברה הזאת שוב. ונושא השירות לקוחות, או בוא נגיד ככה, לא לקחו את החברה הזאת לאסטרטגיה של צמיחה, לאסטרטגיה של חדשנות, אלא נשארו באותו מקום. מה קרה בינתיים? נכנסו עוד חברות דיסקאונט, כמו אקספון, וי4ג'י, והחברות הוותיקות גם כן החלו, לא הייתה להם ברירה, פשוט התקרבו למחירים של גולן. ואז חברת המחיר נהייתה חברת מחיר בלי מחיר, כי לכולם יש את המחיר, אז מה היתרון שלה? ורמת השירות בינונית, וכמו שאמרתי, ומטה ורמת הרשת לא משהו, היא מתחילה לאבד מהנכסים שלה, כי אין לה מה לתת. היא נתפסת מאוד זולה, אבל אין לה מה לתת מעבר לזה. אז זה רגע סקירה היסטורית מאוד, מאוד מהירה. זה היה מדהים, זה שבזמן כל כך קצר, אתה לבד ישבת או שהיה לך צוות חשיבה כדי לבנות את האסטרטגיה? מה שעשיתי מבחינת הצוות זה באמת נקודה נכון, יפה למחשבה. אחד, הבנתי שיש לי בעיה באזור השירות, שהתפיסה הדיגיטלית והתפיסה של שינוי התהליכים והדרך הזאת שאני רוצה להתוות סמנכלית השירות הנוכחית לא התאים על הדרך הזאת, אז אנחנו נפרדנו, כמובן בטוב, ומיניתי סמנכל שירות שמדבר את אותה שפה ומבין את הדרך. גייסתי מנהל מחירות חדש, המחירות וערוצי המחירה התנהלו בצורה שפחות הייתה לטעמי, ומיד הבאתי שני אנליסטים דיגיטליים, שכל הזמן ייצרו את ההבנה מבחינת המספרים, ולקחתי כמה פרילנסרים, כי זו חברה קטנה, אחד בנושא של אסטרטגיה, מחקר, אסטרטגיה ומחקר בעיקר, וגם מישהו כמו יניב סבן שהיה אצלכם, בסדר, הוא עובד, עם קבוצת בזק, אז לא יכולתי לקחת אותו, גם כן מישהו כמוהו, שביחד אנחנו כצוות מובילים את האסטרטגיה הזאת, עובדים 23 שעות ביממה, וממשיכים הלאה. עכשיו החוכמה היא לשמר את הדבר הזה, את הקומה הראשונה של הפירמידה, ולהמשיך הלאה לשלב הבא. החברה הזאת בעיניי יכולה להעלות את ההכנסות שלה ואת הרווחיות שלה באחוזים ניכרים. זה אפשרי. וזה בסופו של דבר נורא פשוט. המטרה שלי, אני אמרתי את זה גם ליו"ר הדירקטוריון, המטרה שלי זה להביא ערך לגולן, אבל גם לקבוצה. אם גולן תביא בעוד עשרות אחוזים ערך והכנסות ורווחיות, כל הקבוצה תהנה מזה, וזאת המטרה שלי בסופו של דבר. במקביל לזה, אני גם עושה דברים סופר מעניינים, גם בעולם הפיתוח העסקי, כי אני אחראי על הפיתוח העסקי של הקבוצה. זה, אם תזמיני אותי עוד כמה חודשים, אני אוכל לספר לך על זה. עולם החשמל משתנה בישראל, נכנסת רפורמה,
אז השוק החשמל בישראל לא השתנה במאה השנה מאז, מאז המתחם ברוטנברג אי שם בצפון, ולמעשה החשמל הוא מונופוליסטי, חברה אחת, תמחור אחד, והעסק הזה הולך להשתנות, בעולם זה כבר השתנה מזמן, זה עובר להיות שהולכים להיות מספקים וירטואלי לשוק החשמל, השוק הזה נפתח לתחרות, ממש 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 בקרוב, וזה הולך להיות אחלה רכב תרים, מאוד מעניין. אז תזמין אותי עוד כמה חודשים, אני אוכל לספר לכם דברים מאוד יפים על התחום. זה כבר רשום את זה, נניה. כן, קודם כל זה לא אם, זה כאשר. נכון. לא יודעת אם זאת תהיה טניה הזאת או טניה אחרת, כי המיזם הזה הולך להתגלגל, אני מקווה, ולקבל גם כן תפניות שונות. אבל שכחת לציין מישהו, אני ממש... בנית צוות מדהים, אבל שכחת לציין עוד שני אנשים שנמצאים פה, שגם הצטרפו למלאכה, לא? הם יכולים לספר בעצמם, הם במקור ראשון. אז מה הם עושים בדיוק אצלך? עושים לך קפה ועיסוי כפות רגליים? שאנחנו נדע פעם הבאה איזה סטאז' לבחור. ראיתי אותם פעם אחת, הם עובדים עם סמנכ"לית השיווק, עם דפנה, אני לא ראיתי אותם אפילו, פעם אחת ראיתי אותם וזהו. אמרתי שלום. ומאז הם כנראה עובדים מאוד קשה. טוב, ספרו, שתפו, מרינה, יבגני, מה... למי שלא יודע, אז מרינה ואבגני עושים אצל אילן את הסטאז' בגולן. כן, יש לנו הפסקה מתודית. אני מאוד מקווה שאנחנו בזמן הקרוב שוב פעם נתראה. ממש הפסקה מתודית. אוקיי. אז מה ההתרשמות שלכם בתור מישהו שככה בא, באתם, ראיתם את המשרדים, את האווירה, מה אתם יכולים לספר? 122. מאוד התרשמנו, לפני זה הייתי במשרדים של אמזון, אז משרדים של גולן טיפה יותר קטנים, אבל אותה רוח של חדשנות ומודרניות. אנשים נחמדים? לא הייתי הרבה אנשים, אבל אלה שראיתי נחמדים, כן. השומר, השומר נחמד? אין שם שומר, אין על מה לשמור, הכל שייך לאב, לא צריך שומר. אני חושבת שבחרת אנשים טובים קודם כל, הכי, וגם השילוב שלהם, שהם כל כך שונים מהרקע שלהם מבחינת ניסיון, זה באמת יביא לך גוון נוסף. ושיהיה לכם בהצלחה, חבר'ה. גם אתכם נזמין בעוד חצי שנה לספר. תודה רבה. אילן, אני רוצה לנסות לקשר את מה שאמרת לדברים שהתחלת איתם בנושא של הפאנל, כי נשמע לי שמה שאתה עושה זה באמת ממשיך את הפאנל, ושזאת הייתה הבעיה העיקרית של החברה עד התקופה שנכנסת. כלומר, שלא הייתה הסתכלות יותר מדי גדולה על הנושא של גם שימור, גם האפסל ללקוח, האסטרטגיה שלך קודם כל מובילה לכיוון הזה, לוודא שהפאנל באמת סגור, הוא אינסופי ולא חד כיווני. כלומר, שאתה מכניס אנשים ובסוף הם באיזשהו מקום עוזבים, כי אין שום דבר שיוצר סטיקינס, שיוצר את הדביקות. אז המהלך נראה לי מצד אחד מאוד אסטרטגי. אני חייב להגיד שהבחירה בצחי לוי... היא כן נראית לי בחירה אמיצה, אבל אני מאוד בעד, אני רואה את המותגים בארצות הברית שהיו מספיק אמיצים בתחילת הדרך, להתחבר לקמפיין של ה-Black Lives Matter, כמו נייקי למשל, וכל התועלת לטווח ארוך שזה ייצר להם, כלומר ללכת עם מישהו שמייצג אותך שהוא מישהו שגרתי, זה כל אחד יכול לעשות, אבל לעשות בחירות אמיצות, מותגים בדרך כלל שעושים את זה הם גם בולטים יותר, וגם מייצרים לעצמם נראות לטווח ארוך, שהיא נראות אמרתית, היא אומרת משהו. ואם אתם אומר שאתה תמיד בצד שלנו, אז אני חושב שהפרזנטור במקרה הזה הייתה בחירה מאוד מוצלחת. אני לא יכול שלא לטעות אם יש פה גם קריצה למגזר.
והאם זה אחד הכיוונים של הפיתוח העסקי שאתה מעוניין בהם? לא, דווקא לא. אני חייב לומר שלאורך כל הדרך, אני חייב לומר שכמה שזה אולי נשמע קלישאתי, אני לא חששתי ולו לרגע מעם ישראל, ממדינת ישראל, שיהיה פה איזשהו משהו שייצר פה, מה שנקרא, הפגנות מול הבית שלי, איך לקחתי את ה... את זה שהמתבולל הזה, בסדר? זה ממש לא הטריד אותי, כי ראיתי קודם כל את האהדה שיש אליו, הוא השחקן הכי עסוק במדינת ישראל היום, ממש, יצא לנו בפוקס, באמת, באמת יצא בפוקס, לא תכננו את זה ככה, אני יכול לספר לכם שבבחירות, כאילו, שחשבנו, אני חיפשתי מישהו שהוא ישראל-ישראלי, ובעיניי הוא ישראל-ישראלי לגמרי, עם, עם, עם אמירה ועם אותנטיות חזקה מאוד ש, שמאמינים לו, ומי שהיו על השולחן זה הוא, עידן עמדי, חנן בן ארי, שעשיתי איתו מהלך בפלאפון, בדור החמישי, ומהצד הנשי הייתה רותם ישראל, לא יודע אם אתם מכירים את השם, בסופו של דבר בחרנו בו, ולגבי הפאנל אתה צודק לגמרי, החברה הייתה לגמרי חד סטרית, היא מכרה ולא הצליחה בסופו של דבר לסגור את הדלי מלמטה, ולא היה, בוא נגיד, לא היה שום קשר עם הלקוח, פשוט מכרו וזהו, ולא סגירת מעגל טיפול, וללא מה שנקרא לתת חוויה מלאה ללקוח מכל הקצוות, ובאמת אתה מדייק ומחדד את העניין של לייצר את הפרבולה הזאת שלא נגמרת, וכל הזמן לזהות טריגרים בחיי הלקוח, ולעשות לו נעים בגב בטריגר. זה סוד הקסם, זה מאוד פשוט, אבל זה... כמו שנאמר ואמרתי קודם, זה לא פשוט להיות פשוט, זה צריך עבודה סיזיפית, מדויקת, חדה מאוד, ושאף פעם לא מתייאשת, כי מאוד קל, משהו שכבר עובד כזה שגרתי, להזיז אותו הצידה, בסדר, זה עובד, ונמשיך הלאה לדבר הבא, אז לא. בוא נאמר כך, אם אני אצליח, יחד עם הצוות המדהים שיש לי, לקחת החברה הזאת ולהעלות אותה לפסים שבה היא נותנת שירותים נוספים מעבר לסלולר, זאת תהיה דרמה גדולה מאוד. אני מקווה שנצליח, מקסימום נצליח. אז אתה מתכנן כבר עוד מתיחה? הבסיס הזה הוא קיים. זאת אומרת, כרגע הדבר היחיד שצריך להוציא זה להוציא את המילה טלקום מהשם של החברה, ואז היא פלטפורמה טובה מאוד. זאת פעמה טובה להרבה מאוד דברים. הסלולר תמיד יהיה עוגן, תמיד, אבל אפשר לשים עליו עוד הרבה דברים. כמו בחברות, גם חברות אחרות מנסות, אני מקווה שנעשה את זה, הכי טוב שאפשר. טוב, שיהיה בהצלחה, אנחנו באמת, לכבוד לנו שאתה לימדת אותנו. בשמחה. למדנו ממך המון. יש שאלות, חברים? אתם עייפים. טוב, אז אני רוצה להראות משהו, אילן. אתה מכיר את הספר הזה של סופר ברנד? כן, אני לא רואה אותו, אבל... לעזאזל. כן. שקיבלנו ממיכל. אז אתה אמור לקבל עותק, האמת, כי יש פה את התמונה שלך. זה עוד על יס, פלאפון פסק בינלאומי, נכון? כן, נכון. עדיין לא רואים, אבל תאמין. תבדלי את הרקע, אז היא רואה לי את הרקע, ואז... איזה חכמים אתם? וואו. תעני לי, לכבוד עולים, אני הצלחתי לתת לך טיפ טכנולוגי. כן, אני פשוט עצלנית כדי לעשות את זה. הנה, אתה רואה את? כן, רואה. ראית את זה בטח, לא? יש לך את הסופר ברנד, לא? כן, בטח. שנה הבאה, גולה? כן, שנה הבאה, גולה. סופר ברנד ומגיע לך, ואנחנו מאחלים לך... מיד, באמת, ערן נתן לי ככה אפשרות, בגלל שאני שופטת בתחרות וזה, אז באמת ביום הראשון שפגשנו אותם פרונטלית, פיזית, אז הבאתי להם את הספרים, ומיד הם הגיבו לזה שאתה נמצא שם. זאת אומרת, זאת הייתה מבחינתם, זה מה שהם רואו.
כן, אני רוצה מאוד לפרגן באמת למהלך שעשית לקמפיין, החותם שלך מיד הוטבע. זאת אומרת, ממש אפשר היה לראות מאוד מאוד מהר, ויש שיח מאוד מאוד ער בעניין הזה בקהילה שלנו, שברגע שנכנסת, אפשר היה לראות שמשהו קורה בגולן. אני רוצה להוסיף עוד פעם, אותו דבר, אני מבחינתי, קמפיינים דיגיטליים, כל אחד יכול לעשות. אבל קמפיינים דיגיטליים שיש מאחוריהם אסטרטגיה שרואה לאיפה החברה הולכת ולאיפה היא צריכה ללכת, זה כבר סיפור אחר. כלומר, הקמפיין פה הוא מדהים מבחינתי, מכיוון שהוא מסמן דרך חדשה והיא דרך אסטרטגית. היא לא מדובר פה בקמפיין טקטי, שסתם נועד להביא עוד אנשים, ועל זה שפו גדול. תודה רבה, יאן. כבוד גדול לי שאתה אומר דברים כאלה. וזה מוקלט, אז בכלל. והמילת הקסם היא באמת ערך. מה שמלמדים אותנו זה להביא ערך. וזה יפה שלקחת מהרצפה את החברה, לא באת, אתה בא, לא פחדת. באמת, אנשים אמיצים כמוך מזיזים דברים, וגם דיברנו על זה בקורס שלך, שמישהו לוקח אחריות ובוחר את האנשים הנכונים יחד איתו, שצ'וקטים כמוהם, באמת כל הכבוד, זה אתה ממש נותן לנו השראה ותקווה שאכן גם במצבים כאלה אפשר להצליח. כל הכבוד. תאמינו בעצמכם, תאמינו מה שאתם עושים, אל תקשיבו לאף אחד, רק למצפן הפנימי שלכם ותצליחו. אמן. תודה רבה, תודה רבה אילן. תודה רבה אילן. תודה רבה.